איזי רהב, שהפך אחרי מלחמת העצמאות למפקדה הראשון של שייטת 13, מונה עם פרוץ הקרבות למפקד העיר העתיקה. אבל כיוון שבמקום לא התפתח קרב, נשלח לפעולה במקום אחר, וכשחזר גילה שעל שערי העיר העתיקה השתלטו ערביי העיר. כל ניסיונות הפריצה נכשלו. ואז החלטתי, אני הולך ליצחק רבין, מפקד החטיבה. אני מציע לטפס על החומה. אומר לי, קח את כסיל המבצעים ותראה לו. הגענו להר ציון, עלינו על המגדל של הכנסייה. אני רואה מכיוון שער יפו עשרות לוחמים עם כובעי פלדה הציצו. אנחנו איתי ואני לא הבנו מה קורה. עוד רגע אני מסתכל לכיוון השער, אני רואה משלחת. אנשי המשלחת נשאו דגלים לבנים. אלו היו אנשי הרובע היהודי שהחליטו להיכנע. המדינה החדשה איבדה את הרובע ואת הכותל. מה אתה מרגיש שאתה עומד ורואה את זה, את טקס הקנייה? נורא. אני הרגשתי חידלון כזה שבחיים לא. אני חושב שאני עמדתי לקבל את כיף לב. ואמרתי, איזה אידיוט, אני 4-5 ימים קודם הייתי ליצחק הולך. כל זה היה אחרת. זהו, רק שניים זכינו לראות את המעמד הזה הנורא.